כן, טוב, נקווה שהפעם נצליח. שלום, בוקר טוב, ססי גז. בוקר אור. מבחירי הפרקליטים בישראל. אתה עוקב? התחדש הדיון, הבנתי. אם אני עוקב אחרי מה, אני לא שמעתי אותך. אני אומר, התחדש הדיון, החקירה של ברגר, כן? נכון, חקירה נגדית עוקב, גם עוקב, תהיה עוקב, היום. גם עוקב. עוקב כאזרח מודאג וכסניגור. בוא תעשה לנו סדר, תשמע, אני קורא דיווחים מפה ודיווחים משם, ומרגיש לי שקשה מאוד לקבל מקור מידע פשוט אמין שאתה יכול להתבסס עליו, עד כמה שאתה מבין. בוא תעשה לנו את זה פשוט, אבל בשפה שכל אחד יבין. אבי ברגר היה בזמנו מנכ"ל משרד התקשורת, לא? כן. אבי ברגר בא היום לתת את הצד האחר. עד היום יהושע נתן את הצד של איך נראה הסיקור, האם היה הסיקור חיובי או לא חיובי, והוא נחקר אותו יהושע הרבה, שא' הסיקור לא היה חיובי וב' שלכולם זה ניתן, שהייתה פה עקיפה בררנית. זה היה הצד של אילן ישוע, שבית המשפט בסוף העיר לו את אשר העיר לו, מתי אתה כן דבר אמת, מתי אתה לא דבר. זה בחלק הראשון של המשפט כביכול... המשפט הזה של נתינת שוחד, הוא משפט שפעם אתה מראה מה הוא קיבל ופעם מה הוא נתן. העת של אתמו, ברגר בא לתת את העניין של מה נתן ראש הממשלה, האם הוא נתן. האם, וזה הקשר היותר בעייתי לתביעה להוכיח. האם ראש הממשלה היה מעורב, אם מעורב, האם הייתה נתינה, האם הייתה הבטחה. והמדינה החלה אתמול בצעדים להראות שאכן ביבי נתניהו, שהעסקה שאושרה, הטבות הרגולטוריות, לא היו הטבות מקריות, אלא זה היה עסקת שוחד. דהיינו שישוע התחייב לסקר בצורה חיובית, תמורת זה שהנה ביבי נתניהו, ראש הממשלה היה לשעבר, נותן לו את המיליארד שקל האלה בהטבות חוקתיות. זה אתמול הייתה העדות. יפה. עכשיו רגע, אם אני מסכם שנייה, אתה אומר, לפני רגע היינו במה קיבל לכאורה נתניהו, זה כל הקשור לענות חריגה, ואם אני מתרגם במילים פשוטות את מה שאמרת, אז בוא נגיד שהפרקליטות לא פתחה ממש ברגל ימין, זאת אומרת, כל שלל העדויות בקשר די התביעה, בחקירות הנגדיות היו דברים מעניינים מאוד, עד כדי כך ששופט אומר לעד, מתי נדע שאתה דובר אמת ומתי נדע שאתה משקר. ואז גילינו קשרים של בוז'י והנשיא הרצוג כמובן. אכן, אז גילינו בעדות של ישוע, גילינו הרבה דברים. א', לא, רגע, אני מקצל את זה, כי אני הולך איתך הלאה. הרצוג היה, והיה ויגבי, והיה ליברמן, והיו פוליטיקאים למכביר. עכשיו, הפרקליטות צריכה להוכיח את הצד היותר מסובך. כלומר, בחלק הראשון של מה נתניהו קיבל, הם די נכשלו. אתה מסכים איתי עד הרגע הזה? תראה, אני אף פעם אמרתי לך בפעם הקודמת, אני לא אומר נפלו, לא נפלו, נכשלו, לא נכשלו, כי אני לא שם, וגם בוא נגיד, זה לא היה מאוד משכנע. כשהעד לא נתן להם את לגמרי את מה שהם ציפו. העד הזה, ישוע, לא נתן את כל מה שהם חשבו שהוא ייתן. בוא נגיד, אם הם חשבו שזה יעבור בקלות, ושהסיקור היה חיובי וברוך וכל אלה, לא, הדברים הם לא כך. אכן הוכח שהייתה... כדי לעשות את זה פשוט, אני רק אומר, זה לא היה מאוד משכנע בלשון המטה. בסדר? על הניסוח הזה אתה מסכים. עכשיו, אנחנו בשלב היותר קשה. הם צריכים להוכיח שנתניהו, אני מחדד, נתניהו נתן הטבה רגולטורית בשווי של הרבה מאוד כסף לאלוביץ', למעלה מיליארד שקל. תמורת אותו סיקור עד לכאורה שלא כל כך צלחו את הוכחתו. וכאן אני גם יודע, ואין על זה מחלוקת, גם אלה שממש יושבים שם בציפייה דרוכה ומחכים שמשהו יקרה נגד נתניהו כדי לצייץ אותו בכל הכוח, כאן ידוע לכולי עלמא שאין ראיית זהב גם, נכון? בקטע הזה של... נכון מאוד, נכון מאוד. זה הקושי בתיק העיקרי הזה. למה אני... חשבתי שתיק 4,000 טוב היה שלא היה מוגש. כי אני חושב שלבוא ולומר שראש הממשלה לשעבר, ביבי נתניהו, נתן את ההטבה הזאת, זה קושי מאוד גדול להוכיח. למה? כי היו הרבה אנשים שישבו והחליטו. זה לא אדם אחד מחליט. אנשים החליטו לתת את ההטבה הזאת, בעלי מקצוע שישבו וכולם יעידו על זה, ואת זה המדינה מאוד מתקשה להוכיח. אתמול החל את הצעד הראשון, הוא צעד עדיין רחוק, כי עדיין ביבי, ראש הממשלה לשעבר עצמו, לא מעורב, בינתיים הוא רק מעיד עליו באופן כללי, שביקשו ממנו להיות נחמד עם זה, ולא
ולא להרוס העסקה הזאת. הוא לא זה ברגר, רגע, רגע בוא, נעשה, בוא נעשה סדר כאן. הוא יחקר כן. היום על המיימנות שלו. הוא זה ברגר, כן? נכון מאוד. אתמול, מה השיגה התביעה אתמול, כשאתה מנקה את כל רעשי הרקע בעדות ברגר באמת, אם בכלל השיגה? תראה, א', הוא עוד לא נחקר כמו שצריך לחקר, והוא פותר, וצריך לזכור שהוא גם איש כואב, ושיש לו סיבה, ואני מעריך שהוא יחקר על הדברים האלה, שהוא פותר במהירות, והוא כועס על כל מי שפיטר אותו. מה שהתביעה ניסתה אתמול להוכיח, זה צעד ראשון בנתינה של ראש הממשלה ביבי נתניהו. כלומר, אמרו לי, תייחס אליו יפה, אמרו לי לא להרוס את העסקה הזאת. מי אמר אבל? ברקע. מי או, אמר? זאת שאלה. אני לא הצלחתי עדיין לבדוק, כי אני אין לי פרוטוקול. האם ראש הממשלה עצמו אמר לו, ואני לא נראה לי שזה? לא הזכירו. דיברו על מישהו באמצע כביכול. אז אני לא יודע אם זה ארדן, אני פשוט לא הצלחתי לראות, כי אני לא במשפט. מי האיש? תכף אני אגיד לך את השם. הכותרת היא לשכת נתניהו, ביקשה ממני להיות חיובי לבזק. זה היה הכותרת. מי זה הלשכה? לא ישבתי במשפט לדעת. אבל הכותרת, תכף נחדד את זה, אבל הכותרת שיצא משם, ושוב פעם, נורא תלוי מנסח את הכותרות מהמשפט הזה, כי פה באמת הפוזיציות עמוקות. מספיק שאתה קורא את העיתונים, תלוי איזה עיתון אתה קורא, תלוי מי אתה מפרשן, תלוי היום, פעם היה תלוי רק מי הנשאל, היום גם מי השואל. כדי לסקר את משפט נתניהו. אני בכלל ממליץ לרוב המאזינים ורוב המקשיבים ורוב האלה שקוראים עיתון, להתחיל אולי להתעלם מהכותבים, הפרשנים, כי באמת ובתמים אני לא זוכר בכל הקריירה המשפטית שלי, לא זכיתי, לא ראיתי אף פעם כל כך הנשאל או הפרשן אומר את תפיסת עולמו יותר מאשר הוא מסקר, ואני אומר את זה בצער, כי לסקר משפט צריך לסקר אותו בצורה הכי אובייקטיבית בעולם. עם כלים משפטיים, ואני ברור. ממש עוקב אחרי רוב הפרשנים. כן, טוב, עזוב, תשמע, זה... רוב הפרשנים אומרים את מה שהם רוצים לומר, מי שלא אוהב את ביבי לא יאהב אותו, ומי שלא אוהב אותו אבל יאמר אנחנו אותו. לפחות כאן מנסים לשקף את האמת. משתדלים מאוד להיות אובייקטיביים. תודה שאנחנו... אני נשאר רק בשדה המשפטי, תמיד. לא, ועם כל מה שאתה יודע על הדעות הפוליטיות שלי, אתה שם לב שאני כאן מאוד זהיר, אני לא פוסק שום דבר, נכון. אבל כן צריך להעיר את הבעיות, כי תשמע, כי בסוף הכותרת שיצא אתמול, זה שאלוביץ' לכאורה איים שאם ברגר יקדם את הרפורמה, לא, מנכ״ל משרד התקשורת לשעבר אלוביץ' איים שאם מקדם את הרפורמה לא ימצא עבודה. לפי דעתי יש כאן טעות בכותרת. נכון. סיפר, נכון? זה הייתה הכותרת. זה הפוך. כלומר, העד הזה אתמול בא ולומר, רבותיי, תראו, אני הונחיתי על ידי הלשכה של ראש הממשלה, להיות טוב עם אלוביץ' כדי שלא נערוס את העסקה הזאת הקיימת, כדי שיום אחד יאשרו לו את ההטבה החוקית של למעלה מיליארד שקל. אלו, כן. זה היה רוח הדברים. נראה לי שהוא זה עד הראשון בחוליה הקשה, בקשר הסיבתי בין מה שהמדינה רוצה להוכיח, בין ההטבה בין הנתינה לבין הלקיחה. כן. אם העד ישוע בא ואומר, זה מה שביבי קיבל, היום זה מה שביבי נתן. אנחנו עכשיו מתחילים מהעדים בנתינה של ראש הממשלה, האם הוא נתן או לא נתן את הטובות האלה. זה הצעד ראשון, זה לא העד המרכזי. העדים המרכזיים יהיו לדעתי חפץ ופילבר, הם יבואו ויאמרו דברים יותר מפורשים, כי אנחנו צריכים לשמוע האם ביבי עצמו ביקש את זה, וזה עוד אין אפילו לא הכבוד. זהו, כי זה שהוא אומר על אלוביץ' שהוא קיבל מאיום מרומז, הוא סיפר לו על מנכ״ל משרד שהתנגד לו, ואז התקשה למצוא עבודה, זה לא... זה לא מספיק, רבותיי, זה לא מספיק, בכלל לא מספיק שאלוביץ', אפילו אם אלוביץ' רמז, בוא נאמר שאפילו אם אלוביץ' היה נחמד, ורצה להיות נחמד, כמו שאמר, זה לא מספיק להוכיח שביבי עשה משהו. מה הקושי בתיק הגדול הזה? למה אני נגד תיק 4,000? הקושי הוא צריך להוכיח שראש הממשלה לשעבר הלך וביקש סקירה, הוא עצמו. זה קושי, קודם כל הוא עצמו לא ביקש. עד היום אנחנו לא רואים אם הוא בכלל היה מעורב, לא מעורב ביקש, אולי זה אשתו, אולי זה בנו, אולי בכלל מישהו מלשכתו. א', שהוא ביקש סקירה חיובית. ב', שאכן הייתה סקירה חיובית. ג', שהייתה סקירה חיובית יותר מכל השאר. סיקור חיובי, כן. כן, הסיקור חיובי, סליחה. סיקור חיובי יותר מכל השאר. צודק, סיקור. סיקור, והדבר הכי קשה זה בצד הנתינה, מה ביבי נתן. ואז צריך להוכיח שראש הממשלה, תמורת מה שהוא ביקש, ישב ואמר, אני אתן את הטובות האלה שלא מגיעות לו.
כשבניגוד אולי לכל הצוות הזה, ואני יטיב את המיליאר שקל על הסקירה החיובית, בזה להערכתי אין, אני כמה שעברתי, כמה שעקבתי, כן. אני לא רואה את האקדח המאשם בתיק הזה של הקשר הסיבתי בין הנתינה לבין הלקיחה, אם בכלל. מצאנו לא... את ארי שמאי, בוקר טוב, עורך דין שמאי. בוקר טוב, ססי, בוקר טוב, שרון, אני אשמח ויגיד ככה. רגע, גם לא זמין, גם חפשים אותך 20 דקות, גם עולה בדיבורית ופותח בנאום. יש מצב שאתה עוצר בצד ומרים את הטלפון כדי שנשמע אותך טוב? כתב האישום שהגשת נגדי עכשיו הוא מופרך, אבל עזוב. אני יכול לעצור בצד עוד 2 דקות. מה, שומעים אותי כל כך גרוע? על הפנים? טוב, אתה לא רוצה שאני אקבל 1,000 שקל קנס, אני לא ססי גז. אתה מבין שבשבילו 1,000 שקל זה כלום. אני גדלתי בפרדס קאט, אצלי 1,000 שקל זה הרבה כסף. אוקיי. באמת לא שומעים אותי. לא טוב. תנסה רגע לעצור בצד ל-3-4 דקות. בקיצור, כן. ססי, נחזור אליך בינתיים. בקיצור, אתה אומר... נחזור להופיע מול ארי שמאי, כי בדרך כלל רק אני מדבר עד שהוא עולה, וכל הדברים האלה וההפסקות האלה. תגיד, ותנסה להסביר לנו באיזה הקשר נפסל אותו עד בקשר לתיק 1000, שהיום בבוקר גם ניסו בפרקליטות... פה באמת, כיוון שאני לא הייתי במשפט, אז הדיווח הוא דיווח כפול, ואני לא כל כך הבנתי. אתמול בערב אמרו שהוא לא... העיד על פרשת 1000 כי הוא לא גבו ממנו עדות במשטרה, וכידוע לא נחקר עד בפעם ראשונה בבית המשפט, הוא צריך לחקר על זה בבית המשפט, והיום ראיתי שהוא לא רלוונטי, העדות לא רלוונטי, מה שלא כל כך נראה לי, כי בשלב הזה טוב, זה שולי, לא יודע מה רלוונטי, מה לא רלוונטי. בכל מקרה, זה לא עוד נקודת זכות למדינה שהיא מנסה משהו שבית משפט מקבל את ההתנגדות. הנה, כנרת בראשי כותבת, הנה, גם ארי חזר אלינו, בפתח הדיון הטובת מבקשת לעצור את הדיון כדי שתהיה לה אופציה לשקול דיון חוזר בהחלטה לפסול את העד מתיק 1000. בית המשפט דוחה את הבקשה ואומר שידון בדברים ברגע שהתביעה תגיש את הבקשה ולא את הרצון שלה. ארי, אין פה הרבה אמפתיה בינתיים, נכון? ככה עושה רושם. יש פה הרבה תקלות, כולה בסך הכל, העדו השני, השלישי, יש פה הרבה תקלות. חמישי. ואני אגיד לך, חמישי, בסדר, אני, אתה יודע, אבל רלוונטי. אני אגיד לך, התביעה הכללית של מדינת ישראל בראשות היועץ המשפטי לממשלה, מנתה כתב אישום שהוא למעשה קונסטרוקציה משפטית חדשה, תקדימית, נגד האדם הכי חשוב במדינה, וראוי היה... שקונסטרוקציה כזאת היא תהיה מורכבת מעמודי בטון מאוד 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 חזקים, ומה שאנחנו רואים עכשיו, ושוב נסתייק שזה עדיין אי אפשר, לא יכול להבטיח את התוצאה הסופית, שהקונסטרוקציה היא פה מאוד מאוד רעועה. דיברתם מקודם על אקדח מעשן, כן? אולי על אקדח מעשן שיביאו שני עדי המדינה, פילבר וניר חפץ, ידידי. עכשיו תראה. אנחנו הרי יודעים משלב החקירות שאם היה שם אקדח מעשן, הוא היה מתפרסם בכותרות העיתונים אשר עוטפים את נתניהו. דיברתי מקודם על כלי תקשורת כאלו אחרים. הם לא התפרסמו. כל מה ששמענו זה שניר חפץ אומר שנתניהו עשה מין תנועה כזאת. אני אגיד לך עוד משהו. כתבים שאני לא אזכיר את שמם כי פעם אחרונה נזפת בי. אמרו שבעדויות החדשות של ישוע מהטלפון, זה שהמשפט נעצר לטובתה מעל 3 שבועות, יש הרבה חומר נגד נתניהו. ישוע גמר להעיד, לא ראינו את החומר הזה נגד נתניהו. נכון. יש המון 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 תקלות בתיק הזה. לדעתי זה תיק, אם זה תיק קטן יותר, בבית משפט שלום, נגד נאשם לא ידוע, אז אני אגיד לך, ססי גז, בית המשפט בשלום בתל אביב שלפני 20 שנה, השופטת גרינברג או השופט שמאי היו מסתכלים בעין עקומה על התובע ואומרים לו, בחיית, אתה רוצה להמשיך בכתב האישום הזה? פה ברור שזה לא יקרה. כי לא, אי אפשר לעשות דבר כזה במשפט כזה גדול, יגידו שיש להם דעה מוקדמת, שהם עוד לא שמעו את כל העדים וכל החרטטת הזה. אבל בשלב הזה, תיק 4,000, לפי דעתי, תראה, אני אומר מההתחלה, אני הייתי מוכן להמר מההתחלה שבתיק 4,000 לא תהיה הרשעה על שוחד. זה הכל. אבל כנראה שחברים חשבו שבנימין נתניהו ילך לעסקת טיעון והוא תרפד להם את הכל. תראה, אימור שלי, ואני מוכן שתראיין אותי עוד שנה וחצי, התיק הזה לא יגיע לסיום. אני מאמין שאם זה הכל תלוי ב... פה דווקא, אתם איתי? כל הזמן, תגבירו טיפה את עורך דין ססי גז בבקשה. כן. אני מאמר שהתיק הזה לא יגיע לקצה
לקצה והוא לא יגיע לסיום, ואני אומר את האימור שלי. ופה אני כן יוצאתי פעם מהשטח המשפטי ואומר, מגיע קצת לשדה הפוליטי. אם הממשלה הזאת תחזיק מעמד, והיא עושה רושם שתחזיק מעמד כאנטי פה, והעתיני השלטון הם נותנים את השפע שלה לכל חברי הממשלה, וזה כנראה הולך להחזיק, להערכתי, ראש הממשלה לשעבר בבן נתניהו הוא איש חכם. הוא איש חכם מאוד, והוא יודע, ויש לו ניסיון, והוא יודע שבסטטיסטיקה של מדינת ישראל, 2% יש זיכויים בישראל. יש לו 3 כתבי אישום. תיק 1000 הוא תיק מאוד בעייתי. יש לו כתב אישום אחד. יש לו 3 כתבי אישום. לא, זה כתב אישום אחד עם 3 אישומים. זה נקרא 3 כתבי אישום בתוך כתב אישום אחד. בסדר, יש על זה ויכוח. אוקיי, מדייק. יש לו 3 אישומים. כן. האישום הראשון של אישום 1000 הוא אישום מאוד בעייתי, ואני אומר לכם את זה כמשפטן. הוא לא כל כך קשה להוכחה. הוא יודע שלפחות בתיק 1000 יש לו סיכון מאוד מאוד גדול להיות מורשע, ולכן האימור שלי, שזה לא כל כך אימור פרוע, כן. שהתיק הזה ימשיך אותו כל עוד שיש סיכוי שהוא יחזור להיות ראש הממשלה. וברגע שיעבור תקופה ושהוא יראה שזה קצת יותר בעייתי, זה יותר קשה, והזמן ירוץ, העדים ימשיכו לרוץ, הוא יסתכל ויתייעץ ויחשוב מה הסטטיסטיקה שאני זה זקן מכל 3 האישומים האלה. ולמה, ועכשיו, אישום 4,000, כוחו שאנחנו, כל החוגגים אותו, זכאי, לא זכאי, רבותיי, תיק 4,000 הוא תיק מאוד חמור, אני חושב שהוא יזה זכאי. אני בטוח שהוא יזה זכאי, אבל הוא אימור, האימור הוא גבוה. טוב. ותיק 4,000 הוא תיק של מאסר, ולכן האימור שלי, שתוך 1.5 שנים, אחרי שכל הזדים יראו, יגיע התיק הזה לסיום על ידי פשרה, משהו כמו בתיק אל, יגמרו תיק 1,000 בסוג של הפרת אמונים, אולי עוד אישום קטן על הפרת אמונים, ובזה ועל זה, זה תרתרו פה מדינה שלמה. היום זה נראה נבואה. אתה מבין מה אתה אומר? 4 מערכות בחירות בגלל הדבר הזה. אני לא רוצה לקרוא לו קשקוש, כי בסוף אתה אומר... אני אומר, רבותיי, אני אומר שהאיש הוא איש חכם, והוא יתייעץ, והוא יבין, והוא יראה. טוב, יש לנו 20 שניות, אני רוצה רגע להשאיר לה... הרכבת ממשיכה, והעדים נשמעים. סאסי, ללא קלון סגרתי לך כבר עכשיו, בוא נסגור עסקה, סאסי, בחיית. זה לא, זה גם לא, לא, זה הפרעת אמונים. זהו, ללא קלון, עכשיו אני סוגר לך. אתה חושב שהקלון לא... הקלון לא... בסדר, זה התחלה. דרך אגב, לא איתך עושים את העסקה הארץ, עושים את זה עם ראש הממשלה, כרגע הוא בתפירה מוחלטת, ומה שאני אומר כרגע, זה שבא מאוד מאוד רחוק. חייבים לעצור. עורך דין ארי שמה, עורך דין סאסי גז... עצור לך, דרך אגב, אקדח מהשן בתיק 1000. זה תיק של סיגרים. אתה מה, תן סיגרים, סאסי? הייתי פעם, כבר הפסקתי. יופי. דניאלה לא מרשה לך יותר? כן, יותר היא לא מרשה. הבנתי. יום טוב לכולם, כל עם ישראל ששומע. להתראות. חברים, ביי.